טוב, אנחנו נתחיל, מי שתצטרף, תצטרף, אוקיי? אז ערב טוב, אני מסעדה, המנטורית של בחרתי בריא. היום הנושא שלנו זה קניות בסופר, אבל לפני שאנחנו נדבר על הנושא של השבוע, אנחנו נזכיר קצת על הנושא הקודם. כל פעם אני מקשרת את הנושא על למה בכלל אני בתחום הזה בכלל. אז בפעם הקודמת, באמת במפגש הקודם, דיברנו על המחיר של ההשמנה, המחיר של עודף משקל, ואני שיתפתי אתכם שהמחיר האישי שלי, וגם זו גם המוטיבציה שלי, מעבר לזה שמגיל צעיר מאוד, אני הייתי עם עודף משקל, המחיר, בוא נגיד ככה, אני שילמתי מחיר לאורך כל החיים, ואם אתם זוכרים, אני שיתפתי אתכם ואמרתי שלמשל, לא הלכתי עם מכנסיים קצרות עד גיל מאוד מאוד מאוחר, כאילו, לא הלכתי עם ג'ינסים, כל הילדות שלי מאוד מאוד סבלתי, והמוטיבציה שלי הייתה לשינוי, זה למעשה הייתה הבת הקטנה שלי שאנחנו רואים פה בתמונה, היא המוטיבציה שלי לשינוי, כי היום היא בת 15, כי אני לא רציתי שהיא תגדל ותסבול כל כך כמו שאני סבלתי, וזה מקשר אותה למפגש הקודם, כשאני מזכירה לכם מה המשימה השבועית שלכם הייתה קודם כל ליצור איתנו קשר במוקד התמיכה שלנו, ברגע שאתם מרגישים איזשהו קושי, אתם מרגישים שקשה לכם במהלך השבוע, תיצרו אותנו, ויש כאלה שיצרו אותנו, וזה היה מעולה, ואני בטוחה שראיתם איך ברגע שאתם יצרתם איתנו את הקשר, אז כבר עצם היצירת קשר, כבר עשתה את הפעולה של להעלות את המודעות ולעבור את השלב הקשה. הדבר השני זה כל אחת, יש לה את המחיר האישי, כמו שאני שיתפתי את המחיר האישי שלי, כל אחת שתעשה רשימה של המחיר האישי שלה כאדם עם עודף משקל, אם זה בריאותי, אם זה חברתי, אם זה ביטחון, אם זה דימוי גוף, אם זה סתם רצון להיראות יותר טוב, אם זה מחמאות, כל אחת שתעשה, רגע, אני אשים אתכם על מיוט, שנייה. אני מבקשת שכולם ישימו את עצמם על מיוט. כן. אוקיי, שכולם ישימו את עצמם על מיוט בבקשה. אוקיי. אז כל אחת עם המחיר האישי שלה באמת, אז המחיר האישי שלי, ואני מקווה שכל אחת עשתה את הרשימה באמת של מה המחיר האישי שלה, כדי שתוכל להסתכל על זה כל הזמן, ולדעת שזאת הסיבה שהיא נמצאת למעשה בתהליך הזה. הדבר השלישי זה לבחור הרגל שאתם רוצים לשנות, אחד, ולהתמקד בו, ורק בו, רק אותו לשנות. למשל, אתם רוצים לעשות 3 פעמים בשבוע ספורט, 20 דקות הליכה, רק בזה להתמקד השבוע. אז אני מקווה שביצעתם את המשימות השבועיות, יש כאלה שדיווחו לנו, אתם מוזמנות תמיד לדווח לנו למוקד התמיכה שלנו. אז היום אנחנו נדבר על התנהלות נכונה בקניות. איך אנחנו עושים, שלא נתבלבל, מה קורה. בבקשה שימו על מיוט מי שלא שם, תודה. אז קניות בסופר, אנחנו נכנסים, קודם כל יש לנו מגוון עצום, עצום, עצום של כל דבר. אם הסתכלנו מקודם את המעדני חלב, אנחנו מתחילים מהמגרש של החלב ולא יודעים איפה הוא נגמר, אוקיי? המגוון מאוד מאוד מבלבל. לכן, כאשר יש לנו כזה מגוון, אנחנו רוצים לנסות את זה ולנסות את זה ולנסות את זה. אני מאוד ממליצה להכין רשימה מראש על פי הדברים שאתם צריכים, אוקיי? במהלך השבוע שאתם רואים שיש דברים שאתם צריכים, ולעשות לפי זה את הרשימה שלכם, ולפי זה לעבוד. רק לפי זה ללכת, אוקיי? לכן, וזה מאוד מאוד חשוב כדי שאנו נוכל להיות ממוקדים. אז קודם כל אנחנו הולכים עם רשימה כדי שהמגוון הרחב לא יבלבל אותנו. הדבר השני, גם כשאנחנו עושים משלוח דרך האינטרנט, לא לעשות את זה כשאנחנו רעבים. כי כשאנחנו רעבים, ההורמון הגרלין שלנו, הורמון הרעב, קצת משבש לנו את שיקול הדעת. בואו נדמה את זה כמו שאנחנו שותים אלכוהול, אז שיקול הדעת שלנו מוטעה כתוצאה מחומרים כימיים. גם כשאנחנו רעבים, שיקול הדעת שלנו והיכולת שלנו לחשוב בצורה צלולה, היא קשה יותר, כאשר יש לנו הורמון הרעב ממש ברמה גבוהה. לכן חשוב, כשאנחנו הולכים לקנות, לא להיות מפוצצים, אבל גם לא להיות רעבים. כי אחרת הרעב למעשה הוא זה שינהל את הקניות שלנו.
לא להתפתות למבצעים. אתם מכירים את זה שאוקיי, אני רואה, למשל, החלטתי שאני רוצה לקנות חטיף אחד למשך השבוע לילדים, ואני רואה שהוא עולה 3.90, ואז אומרים לי 3.10. שבסך הכל זה חוסך לי אולי שקל, 2, אתם יודעים מה? זה חוסך לי הרבה. אבל מה המחיר, וזה מתקשר למפגש הקודם, מה המחיר שאנחנו משלמים עבור החיסכון לכאורה של 3 שקלים האלה? האם המחיר של להכניס עכשיו 3 חטיפים, אפילו שהם היו במבצע, וזה מאוד מאוד משתלם לכאורה פר יחידה, האם המחיר שאני צריכה לשלם לזה אישי ומשפחתי ורגשי, זכרו את המחיר שלנו, כשאנחנו מרגישות בעודף משקל, האם המחיר הזה שווה את המבצע? התשובה היא לא, הוא לא שווה, תקנו אחד קטן ולא במבצע, ולא להתפתות למבצעים, כי את המבצעים, מה שיש, אוכלים. אז לכן לא להתפתות לזה, למרות שזה לכאורה יותר כלכלי, אבל זה יותר זול, כי בתכלס, ככה היינו קונים אחד ב3.90, וככה אנחנו נקנה ב10 שקל, ב10 שקלים, לכן עדיף לקנות פר יחידה, גם אם זה לא במבצע. לבדוק ערכים תזונתיים, אנחנו תכף נדבר על זה במהלך המפגש, מה זה הטבלאות שם בסוף, ואיך אנחנו מסתכלים על הערכים התזונתיים. להעדיף עטיפות קטנות ולא מארזי חיסכון משפחתיים, שזה מאוד מאוד חשוב, כי יש לנו נטייה, אוקיי, עוד פעם בקטע של אם זה אריזה גדולה זה הרבה יותר משתלם, אבל עוד פעם, מה המחיר שאנחנו משלמות? על זה שקנינו שקית כזאת גדולה, או שקנינו מארז של שקיות קטנות, ואנחנו נהנות מכל שקית בדיוק כמו שהיינו נהנות משקית גדולה. אז להעדיף תמיד מיני עטיפות קטנות, חפיסות קטנות, בכל דבר, להעדיף דברים שהם קטנים. אפילו אנחנו אוכלים פריחיות, להעדיף כאלה שיש להם סגירה קטנה, כי במידה ולא, אנחנו נאכל עוד ועוד ועוד ועוד. או להעדיף כאלה שהם מחולקים ליחידות ולא במארז גדול. אז בכל דבר, זה לא קשור רק לממתקים או חטיפים, להעדיף אריזות קטנות ולא מארזי חיסכון משפחתיים. כשאנחנו עושים את הקניות בסופר, ואנחנו גם נתרגל את זה תכף, אנחנו נראה עגלות ונראה איך אפשר לשפר אותה, אנחנו צריכים לשים לב שכל אבות המזון נמצאים לנו בעגלה. כשאנחנו נותנים דגש על ירקות ופירות, אוקיי? זה יכול להיות גם ירקות קפואים, סנפרוסט, גליל, לא משנה לי החברה. עכשיו, תמיד אומרים שירקות קפואים הם בערכים פחות טובים, אז זה לפעמים שתדעו שירקות קפואים הם בערכים אפילו יותר טובים מירקות טריים שיכולים להיות במקררים שבועות. וירקות קפואים יש סטנדרט שממש באותו יום שהם נשטפים ומוקפאים תוך 4 שניות, בטכנולוגיה מאוד מאוד מיוחדת, ולכן הם שומרים על הערכים התזונתיים שלהם טוב. אני מאוד ממליצה לנוחות להשתמש בירקות קפואים למיניהם, לכל מיני שילובים יש, אז זה מאוד נגיש, זה עושה את הבישול מאוד קל. להוסיף לאבות המזון פחמימות מלאות, זה אומר שאם אנחנו קונים אורז, אז בואו ננסה לשנות לאורז מלא, לחם ללחם מלא, פסטה לפסטה מלאה, קוסקוס לקוסקוס מלא, להשתמש בקטניות, בחלבון דל שומן, כל אלה זה הפחמימות, בחלבון, כל סוגי החלבון שהוא רצוי להתמקד בחלבונים שהם דלי שומן, כמו חזה עוף, פחות סטייק אנטריקוט, אוקיי? או המבורגר שיש בו 30% שומן, אלא לנסות להתמקד בחלבונים שהם דלי שומן, עם אחוז שומן נמוך, כי השומן שמגיע מהחי הוא גם שומן רווי ופחות בריא, אז לכן לנסות להתמקד בכל העוף, הבשר והדגים בנתחים שהם דלי שומן, גם מוצרי חלב, יותר לכיוון הדלי שומן, לא גבינה 20%. ולהוסיף כמובן את השומנים הבריאים, אם אנחנו משתמשים כבר בשומן, אז עדיף שזה יהיה שמן זית, אפשר, אנחנו הרי לא מתגנים, אז אפשר למעשה להשתמש בשמן זית בכל וריאציה, בכל צורת בישול, אז להעדיף שומנים בריאים כמו שמן זית, כמו אבוקדו, כמו טחינה,
אז זה הדגש על כל אבות המזון. ולזכור תמיד, לא צריך כמויות, הסופר לא נעלם, תודה לאל, יש לנו סופר 24/7, בכל מקום, אנחנו יכולים תמיד למצוא את מה שאנחנו צריכים. אז לא צריך להמיס, אוקיי? הסופר לא נעלם, לזכור את זה. אז קצת אני רוצה להרחיב על אבות המזון. בואו נדמה שאנחנו מכונית, אוקיי? המכונית שלנו צורכת דלק ברמה הכי שכיחה, אוקיי? דלק זה למעשה הפחמימה שלנו, אוקיי? שזה הסוכר. הגוף שלנו חייב כל הזמן לצרוך סוכרים, פחמימות מלאות, אמרתי, אוקיי? ברמה, בערך 50% ומעלה מהתזונה שלנו צריכה להיות פחמימות. למה? כי המוח שלנו משתמש רק בסוכרים מסוג גלוקוז, השרירים שלנו יש להם מאגר של סוכרים, כל תהליכי הנשימה בגוף שלנו משתמשים למעשה בסוכר כאנרגיה. הפח ומבנה הרכב נתייחס אליהם כחלבונים. אנחנו צריכים לאכול חלבונים כדי שיבנה לנו הגוף, יבנו לנו השרירים. אבל אנחנו לא צריכים לאכול אותם כמו הפחמימות, מה אנחנו צריכים אותם, אנחנו צריכים לטפח, ללכת לפחח והכל, ולתת את החלבונים הטובים, אבל אנחנו לא צריכים אותם בכמות כל כך גדולה, כמו את הפחמימה. יש לנו חיווט וחשמל בתוך הרכב שלנו, שנדמה אותו לויטמינים ומינרלים שלנו. אז זה אומר שבלי החיווט והחשמל, כמה שזה דברים עדינים וקטנים, והם באמת יחסית נראים כאילו בשוליים ברכב, הם אקוטיים לתפקוד הרכב. הרי אם לא יהיה חיווט, הרכב לא ייסע. ואותו דבר גם אנחנו. אם לא נקבל את הוויטמינים והמינרלים שדרושים לנו להישרדות שלנו, אנחנו לא נחיה. אם אנחנו ניקח דוגמה קיצונית כדוגמת הרמדיה, אסון רמדיה, תינוקות לא קיבלו ויטמין אחד, ביוטין, וזה יידרדר למצב של פגמים מאוד מאוד קשים, מומים קשים ואפילו מוות. לכן זה חיוני עבורנו הוויטמינים והמינרלים, ואנחנו מקבלים אותם מפירות וירקות. וגם את השמנים הבריאים, שאת זה אני כבר דיברתי, זה יכול להיות שמן זית, אבוקדו, טחינה, סומסום, אגוזים. ועכשיו בואו נדבר קצת על תוויות המזון. כשאנחנו מסתכלים על כל מוצר, יש לנו תוויות מזון. יש לנו את הרכיבים של תוויות המזון, שהוא מורכב מרשימת המרכיבים הכללית, ומטבלה של רכיבי המזון. אוקיי? איך זה עובד? ככל שהרכיב הוא ראשון יותר, ככה הוא נמצא באחוז גבוה יותר מהרכיב של אחריו. בנוסף, יש לנו טבלה שמפרטת כמה פחמימות, כמה חלבונים, אנחנו לא נדבר עליה היום. אם לדוגמה, אנחנו מתייחסים כרגע לרשימת המרכיבים. הכלל הוא שככל שהרכיב שכתוב ראשון, הוא נמצא הכי הרבה במוצר. זה לא מעיד כמה יש ממנו, זה יכול להיות 90%, זה יכול להיות 20%, אבל פרופורציונלית יחסית לשאר המרכיבים במוצר, הוא נמצא הכי הרבה, וכך בסדר יורד. אני אתן דוגמה עכשיו, למה זה לא אומר שום דבר, אלא נותן לי איזה משהו כללי, שני מוצרים שמרכיבים, יש להם את אותם רכיבים שמופיעים באותו סדר. למוצר הראשון יש לי קמח שיפון, לפי הראשון ב-90%. במוצר השני, הרכיב השני יופיע קמח לבן 7%. הסוכר יהיה לו רק 2%, זה הרכיב השלישי. והנתרן, המלח, יהיה הרכיב הרביעי ב1%. יהיה לו רק 1%. ואם נסתכל על מוצר שמכיל את אותם רכיבי מזון באותו סדר יורד, הקמח שיפון יהיה 30%, הקמח לבן 28%, הסוכר 22%, והנתרן 20%. אנחנו רואים שהרכיב השני, המוצר המזון השני הוא הרבה פחות בריא, יש לו סוכר ברמה גבוהה, הרבה קמח לבן, הרבה נתרן, ואילו המוצר הראשון הוא ממש מוצר בריא. כלומר, אותם רכיבים, אותו סדר יורד,
אבל אנחנו צריכים קצת לראות מה ההיררכיה ביניהם. אז זה לא בהכרח, זה נותן לי איזשהו סימן כללי, איזשהו רקע כללי על סוג המוצר וכמה הוא בריא וכמה שפחות, אבל זה עדיין לא מעיד נקודתית, אנחנו צריכים להסתכל בדיוק כמה מכל דבר נמצא לי, אוקיי? בואו נדבר קצת על הטעיות שיווקיות שנמצאות לנו, אוקיי? מכירים את זה ללא גלוטן, נתפס לנו איזה משהו שללא גלוטן זה יותר בריא. הרבה אנשים גם עכשיו אימצו את כל הדרך הזאת שאני ללא גלוטן זה יותר בריא. גלוטן זה סוג של חלבון. יש אנשים שאכן רגישים לגלוטן, כמו שיש אנשים שרגישים לתות שדה, או שיש אנשים שרגישים לאגוזים, אז זה לא איזושהי הנחיה גורפת לא לאכול אגוזים או לא לאכול תות שדה, אוקיי? אותו דבר לא צריכה להיות הנחיה גורפת לא לאכול גלוטן. גלוטן זה סוג של חלבון, שאם אנחנו לא רגישים, אין שום, או צליאקים, אין לנו שום בעיה לצרוך גלוטן, כמו שאין שום בעיה לצרוך תות שדה למי שלא רגיש לתות שדה. אז יש לנו איזושהי אווירה שללא גלוטן זה יותר בריא, אבל ממש לא בהכרח. לדוגמה, מוצרים ללא גלוטן, בדרך כלל יש להם אחוז שומן מאוד מאוד גבוה, וממש ממש לא בהכרח בריאים. בדרך כלל הפחמימות שיש בהם, כמו קמח תירס, שהוא ללא גלוטן, אז הוא הרבה פחות בריא, הוא לא מלא, הוא מתפרק מאוד מהר, עם אינדקס גליקמי מאוד גבוה, אז ללא גלוטן זה לא בהכרח אומר בריא, לפעמים או הרבה פעמים גם הפוך. ללא כולסטרול, פעם הייתה פרסומת שממש קטלה אותי, בכל שלטי החוצות של ישראל, של שוקולד השחר, וכתוב ככה בגדול זה, ללא כולסטרול. נותן לנו הרגשה שזה בריא. אז לא, אין כולסטרול במוצרים מהצומח, בכלל. כל דבר שכתוב עליו ללא כולסטרול ומוצר מהצומח, זה פשוט הטעיה שיווקית, נותן לנו הרגשה שזה בריא, אבל זה לא בהכרח בריא. מה שכן יש הרבה בשוקולד השחר, זה שומן צמחי מוקשה, שזה סוג וריאציה של שומן טרנס לסוגיו, וזה ממש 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 לא בריא, עוד אפילו פחות בריא מכולסטרול. כי כולסטרול זה שומן שאומנם הוא פחות בריא לנו, אבל הוא קיים בטבע, והגוף שלנו יודע להתמודד איתו. עם שומן צמחי מוקשה, שאנחנו נדבר על זה בהזדמנות על שומנים צמחיים מוקשים, זה שומן שהגוף שלנו לא יודע להתמודד איתו, זה כמו טרנס. זה איזושהי וריאציה שעשו, וריאציה כימית שעשו על שומן צמחי, והגוף שלנו פחות יודע להתמודד איתם. אז זו דוגמה קלאסית להטעיה שיווקית, נותן לנו הרגשה שזה בריא, ללא כולסטרול, אבל זה ממש ממש לא כך. אורגני. אורגני נותן לנו את ההרגשה שזה ללא חומרים משמרים, שזה ללא הדברה, וזה בהכרח חייב להיות בריא. ייתכן, לא בהכרח. יכול להיות שיש לו אחוז סוכר אורגני מאוד מאוד גבוה. מלח, טבעי, אבל מאוד מאוד גבוה. שומנים, שמן דקל, אורגנים, אבל שמן דקל הוא מאוד לא בריא עבורנו. אז זה יכול להיות אורגני, אבל זה ממש ממש לא אומר שזה בריא. אנחנו צריכים להסתכל על הרכיבים עצמם. הטעיה שיווקית מאוד מאוד חזקה, שגם עושה המון המון כסף, זה סופר פוד. אני אדבר באחת המפגשים ארוכות על סופר פוד, אני יכולה להגיד שזה הטעיה שיווקית חד משמעית, אם אנחנו ניתן רק את הדוגמה הקלאסית, שאנחנו מדברים תמיד על ספירולינה או גוג'י ברי, כל מיני שמות כאלה אקזוטיים שמוכרים אותם בהמון המון כסף. בנות, לפטרוזיליה יש הרבה יותר אנטי-אוקסידנטים מכל מה שהזכרתי הרגע. אז אנחנו יכולים למצוא את האנטי-אוקסידנטים, שזה חומרים שהם נוגדי חמצון, מונעי סרטן, בדברים הכי בסיסיים שאנחנו אוכלים, כמו פטרוזיליה, כמו תות שדה, שיש להם רמה מאוד גבוהה, צימוקים, קישור של אנטי-אוקסידנטים, ולא צריך ללכת
למקום כמו גוג'יברי מאוד יקר, ספירולינה, כל מיני דברים כאלה שפשוט משווקים לנו אותם ומוכרים לנו אותם בהמון המון כסף. לחם שיפון, אני הזכרתי את זה כי כיום בארץ יכולים לכתוב לחם שיפון, לחם מקמח מלא, ואם אנחנו לא מסתכלים על המרכיבים, אנחנו יכולים לראות ש30% זה מקמח שיפון, או 30% זה מקמח מלא, וכל השאר זה קמח רגיל לבן. קמח כהה שמופיע זה קמח לבן צבוע. הרבה פעמים אנחנו רואים קמח כהה, אז זה קמח לבן לכל דבר ועניין שפשוט צבעו אותו קצת. אז כשאנחנו מסתכלים על לחם שיפון, או כל לחם שאנחנו רוצים לבדוק, צריך להסתכל כמה אחוז מאחוז הקמחים הוא באמת מקמח מלא, או מקמח שיפון, ולא קמח כהה או קמח לבן. אז זה גם איזושהי הטעיה שכתוב בגדול לחם שיפון, ולמעשה זה רק 30% קמח שיפון, אז צריך לבדוק את זה. ללא מרגרינה או טרנס, יש לנו המון מוצרים שכתובים עכשיו בגדול, ללא מרגרינה, ללא טרנס, אבל אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה עוד פעם שכתוב שם שומן צמחי או שומן צמחי מוקשה או מוקשה חלקית, או שמן דקלים. כרגע תקבלו את זה ששמן דקלים, שומן צמחי ושומן מוקשה ומוקשה מלא, הם שמנים מאוד מאוד גרועים, כמו טרנס, לגמרי, כמו המרגרינה, הם שומנים שהם מאוד מאוד לא בריאים לנו, הגוף לא יודע איך לתפעל אותם ואיך לסלק אותם טוב, ולכן הם שוקעים לנו בכלי הדם. אז זה שכתוב ללא מרגרינה, יש עכשיו המון בצקים כאלה שראיתי, ללא מרגרינה, ללא טרנס, ואז אתה מסתכל, אתה רואה שומן צמחי מוקשה חלקית, וזה אותו דבר. פשוט טרנס יצא לו שם, אז כותבים את זה בגדול. אבל זה מצאו תחליף שהוא די זהה לזה מבחינת האסון הבריאותי שהוא נותן לנו. ללא חומרים משמרים. הרבה פעמים כתוב לנו ללא חומרים שמשמרים, אבל זה עוד פעם. נכון, יכול להיות שאין במוצר הזה חומרים משמרים, אבל זה לא אומר שום דבר האם המוצר הזה הוא בריא ומה הוא מרכיב לנו. אנחנו צריכים להסתכל ברכיבים, במרכיבים עצמם. זה מאוד מפתה לראות ללא חומרים משמרים ומיד להגיד אוקיי, זה בריא. ללא תוספת סוכר, זה אחד הדברים שאני הכי ממש אוהבת. ללא תוספת סוכר, אבל אני רוצה לספר לכם שלסוכר יש מעל ל60 שמות שונים במוצרים תעשייתיים. אז יכול להיות שלא הוסיפו סוכר לבן, אבל יכולים שיוסיפו תמצית לטת שעורה, שזה סוכר, או שיוסיפו סירופ פרוקטוז, שזה גם סוכר, מעל 60 שמות, ונתתי פה דוגמה של הנה פיטנס, חטיף בריאות, אנחנו רואים שיש פה סירופ גלוקוז, סוכר, סירופ סוכר, תמצית לטת שעורה, חלב רזה ממותק, סירופ סוכר חום, המילנטירס, כולם סוכרים, שמות שונים של סוכרים, אוקיי? אז אנחנו צריכים לקרוא בדיוק ולדעת. עוד כמה דברים שאני רוצה שנדבר על רכיבי מזון. מה זה אי? יש לנו איזו סטיגמה כזאת, אי, לא רוצים אי, לא רוצים אי. אי, שתדעו, זה קיצור של יורופ. בגלל שיש המון רכיבי מזון שנכנסים לכל המוצרי מזון שלנו, החליטו לתת להם שמות אחידים. ולכולם נתנו שם של מספר ואת האות אי. אי, יורופ, מספר. יורופ, מספר. גם מוצרי מזון טבעיים לגמרי שבאים כמו חומצת לימון שבא מהלימון, והוא לגמרי מהלימון, או סודה לשתייה, כל מיני דברים שהם טבעיים לגמרי, נתנו להם את המספר אי ומספר. כלומר, אי זה לא בהכרח רע, זה רק צורת כתיבה של הרכיבים שמשמשים אותנו בתעשיית המזון, וחשוב שנבין את זה. הרבה פעמים כתוב חומצת מלח, חומצת זה, עכשיו אנחנו לא צריכים להיבהל מזה, בגלל שבמקרה בחרו לא לרשום לזה אי, אבל יש לזה שם של אי. נטרן, מלח, עד 500 מיליגרם ל-100 גרם, זה רמה בסדר, כאשר השאיפה להוריד את זה ל-400 מיליגרם ל-100 גרם,
אוקיי? אז ככה להסתכל גם על הנתרן והמלח שהוא גורם לנו ללחץ דם, גם על רכיבי מזון. עכשיו אני רוצה שנעשה תרגול. אנחנו מסתכלים על עגלות מזון שצילמתי בסופר, ולראות איך אפשר לשפר אותם. בואו נסתכל על העגלה הזאת, אוקיי? קנו כאן גבינה של איזה 30%, אפשר לקנות גבינה 9%, גם בכלל תסתכלו על ההרכב. יש כאן בצק, יש כאן עוד בצק, יש כאן המון ממתקים, אז העגלה שלנו ברובה צריכה להיות ירקות. יופי, יש כאן ירקות קפואים שזה מצוין. הבצק, אפשר לנסות, יש בצקים שהם דלי שומן, אם באמת חייבים בצק. כל הממתקים שאנחנו קונים, לקנות באריזות קטנות, לא קרמבו כזה גדול, ולהמעיט במגוון, לא צריך הרבה סוגים. בואו נראה עוד עגלה. יש לנו כאן לחם, שזה לחם צבוע, עדיף לחם שיפון, אוקיי? רסק עגבניות שאנחנו צריכים לחפש את הרסק שאין בו תוסף של סוכר. אנחנו רואים פה מעדנים עם תוספות, אז בואו נחליף אותם ליוגורטים טבעיים, עם פרו, עם יותר חלבון לדוגמה, בלי התוספות האלה. אנחנו רואים כאן מגוון מאוד מאוד גדול של ממתקים. בואו נקנה חפיסה אחת ויחידות קטנות, למשל העוגיות האלה, שזה עוגיות מרווה, אם אני לא טועה, הן עוגיות מאוד מאוד גדולות שכל אחת זה 100 קלוריות. אז בואו נקנה מיני קוקיז, שזה עוגיות קטנות, או עוגיות בריאות קטנות יותר. כלומר, אפשר אבל לנסות לצמצם את העגלה בצורה בריאה יותר. בואו נסתכל על העגלה הזאת. הקוטג' 9%, אפשר לרדת ל3%. במבה, אנחנו רואים מארזים גדולים, יש מארזים של 15 גרם, בואו נעדיף אותם, אוקיי? גם, לא צריך מגוון, גם בייגלה, גם במבה, גם טעמי, גם יש שם עוד משהו למשהו. בואו נצמצם את המגוון, גם נוטלה, לצמצם את המגוון. אקטימל לדוגמה, אקטימל זה ממתק לכל דבר, זה כמו מעדן שהוסיפו לו סוכר. אז הנה אנחנו רואים, הנה אנחנו רואים גם את הקטשופ, יש קטשופ עכשיו מופחת סוכר, בואו נעדיף אותו. גם בכל עגלה אנחנו יכולים לראות איך בקנייה הרגילה שלנו אנחנו יכולים לשפר. עוד דוגמה, לדוגמה יש כאן שניצל אפוי, גם האפוי שתדעו הוא מטוגן. שוב פעם, אנחנו רואים כאן כמות גדולה של שוקולדים, אפשר לצמצם למארזי מיני קטנים. חומוס, אמנם קנו 9%, אבל תראו כמה חומוס, אנחנו צריכים להפחית את הכמות. קנו חלה קלה, אפשר לחם משיפון מלא, או קמח מלא קל. ככה בקלות אנחנו מסתכלים על העגלה שלנו, ואנחנו לומדים איך אפשר, לא צריך כל כך הרבה עוגות. בואו נקנה עוגה אחת, נחתוך אותה לפרוסות, נעטוף כל פרוסה בנייר, נייר ניילון נצמד, נשים בפריזר, ואז יש לנו מנות קטנות שאנחנו יכולים ליהנות מהן. אז מה עם משימות השבוע? קודם כל, לעבוד בקניות לפי רשימה של צורך, ולא להתפתות לשום קנייה נוספת. לפני קנייה אמוציונלית, כלומר, בא לי לפנק את הילדים שלי, בא לי להתפנק. בואו נחשוב, האם אנחנו צריכות את זה? מה באמת התועלת שזה ייתן לנו, ומה המחיר שאנחנו משלמות אחר כך במאבק הזה? האם זה שווה לתת לנו את זה לילדים שלנו ולנו? להתחיל להסתכל על רכיבי המזון, ובואו נתחיל להכיר אותם. תשאלו אותנו בוואטסאפ, האם כדאי, מה כדאי, אתם יכולות לשלוח לנו באמת תמונות, מה אנחנו רוצות, מה כדאי להעדיף, לחשוב, להכניס למודעות את הקניות שלנו בסופר. אז קודם כל אני רוצה להגיד כל הכבוד לבנות ששלחו לנו את המשקלים שלהם, ושירדו השבוע, ואלה שבכלל שסימסו לנו במהלך השבוע ונעזרו, ושאלו אותנו שאלות, ושיתפו אותנו במחירים שהן משלמות, כל תהליך כזה שאתם כותבות לנו, באמת מעלה לכם למודעות את כל התהליך הזה. וזה מה שמאפשר לנו להתמיד, עצם זה שאנחנו מעלים את זה, גם אם אתם נמצאות בסופר ושולחות למוקד התמיכה תמונה עם שאלה, זה מעלה את כל הקנייה שלכם למודעות ולמחשבה של קנייה מודעת, אוקיי? אני רוצה לאחל לכם שבוע קל, אתן מוזמנות עכשיו לשאול שאלות. אתם יכולות לנטרל את זה ולשאול שאלות למי שיש לה. אף אחד אין לה שאלות, אז אני מבינה שהכל היה ברור.
נטלי, מתי אנחנו קוראות לרוץ? יאללה, חזרתי. רגע, זה אחר כך. בנות יקרות, שיהיה לכם המון בהצלחה לשבוע, אתם עושות עבודה נהדרת, ואני נהנית לראות את המשקלים שלכם יורדות. מאוד חשוב שתקפידו על הפעילות הגופנית. סיימתם עכשיו, יאללה, קחו נעליים, קחו בגד, צאו להליכה, ריצה, 20 דקות, כנסו לאתר שלנו, תעשו או את האימון הקצר של 10 דקות של הטבעת, או אימון ערב ארוך יותר, או את האימוני בוקר הקצרים, או את האימונים הארוכים יותר. יאללה, עכשיו אנחנו קיבלנו את זה, עשו את זה. קחו את הנעליים, צאו עכשיו להליכה, תרגישו אחר כך טוב עם עצמכם, תנהלו רשימת קניות מסודרת למהלך השבוע, ואני יודעת שאתן יכולות, אתן עושות עבודה נהדרת, אני ממש נהנית לראות כל אחת עם התוצאות שלה, ואני מאמינה בכם שאתם תעשו עוד שבוע מעולה השבוע. מחר 8:30 אני רואה אתכן בספורט, אוקיי? שיהיה לכם לילה נפלא, ונתראה בשבוע הבא. להתראות בנות, ביי.